ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים והגיענו ללילה הזה לאכול בו מצה ומרור מכל הלילות שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה חמץ ומצה הלילה זה כולו מצה הלילה זה כולו מצה אילו עשה בהן שבטים ולא עשה דיינו. אילו עשה באלוהים והרג את בכוריהם אילו הרג את בכוריהם ולא נתן לנו את ממונם דיינו. אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שבטים דיינו אילו עשה בהם שבטים